כן מיכאל, מה יש לך להגיד? יש לך משהו להוסיף? טוב, זה חיוך יפה יש לך. כן, עכשיו אתה מדבר. עכשיו אתה מדבר, יש לך משהו, אבל השאלה אם יש לך משהו נוסף לומר? להחכים אותנו? מיכאלוש? מיכאלוש? כן. וזה? ועוד משהו? מה אתה אומר? יש לך עוד איזה מילה משהו להוסיף? להוסיף לעם ישראל, להגיד לנו איזה משהו, דבר או שניים? לא? אתה לא רוצה להגיד כלום? כן, מיכאלי. כן, תעשה את זה. שלום. אוקיי, בסדר. אתה רוצה לישון, באמת כמעט 1:10 בבוקר. באמצע הלילה. לילה טוב? תגיד לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב, נגיד שזה לילה טוב. צחוקים, צחוקים, שאתה לא הולך לישון. טוב, נגיד לילה טוב.